צהריים טובים לכולם. אני מאוד שמח להיות פה ולפתוח את הכנס הזה של חצה חיטי אחר עצמם. שאחרו תאורות רק על הבמה. מעולה. לא להיבד מהכותרת, אני מבטיח שזה יהיה מהיר וללא כאב. אני רוצה לדבר היום על כמה מהבעיות שיש לנו כיום סביבנו. חלק מהבעיות האלה הן מקומיות, כל אחד בביתו, חלק מהבעיות האלה הן לאומיות, או שקצר בעניינים, וחלק מהבעיות האלה הן גלובליות. אבל מה שאני חושב זה שמה שמאחד את כל הבעיות האלה בצורה מאוד מפתיעה היא דווקא מתמטיקה. ולא מתמטיקה מסובכת, פונקציות ועניינים, אלא מתמטיקה מאוד פשוטה שאני ואתם הייתם קוראים להם חשבון שלומדים בכיתה ב' וג'. המתמטיקה הזאת היא מאוד מרתקת, ואני חושב שהיא חשובה מאוד להבנה של כולנו את העולם שאנחנו נמצאים בו והבעיות שעומדות מולנו. מה שאני אנסה לשכנע אתכם בעשר דקות הבאות זה שהחיסרון הגדול ביותר של המין האנושי כיום זה החוסר יכולת של כל אחד ואחד מאיתנו להבין את הפונקציה המערכית. זה אמר הבחור הזה, דוקטור אלברט, ואני חושב שהוא צודק. עכשיו תשאלו כולכם מהי פונקציה מערכית. אז מי שקשיב בשיעורים בתיכון ויש לו זיכרון לא רע, יחשוב על הדבר המעוות הזה. שגם לי הוא לא אומר הרבה, ואם תפשפשו קצת בזיכרון, תצליחו להיזכר שזה נראה ככה. בסדר? אבל לכל השאר, כמוני, שלמדו בקושי ארבע יחידות, וזה לא באמת מעניין אותם, ורוצים להתעסק בתכלס, אז זה מה שיש לי להגיד על הפונקציה הזאת. משהו שעוזר לנו לתאר גודל מסוים, שגדל לאורך זמן בצורה קבועה. מאוד פשוט, הרבה יותר פשוט מהקשקושים שם. אני אקח דוגמה. האוכלוסייה בישראל גדלה בשיעור קבוע של 1.9% מדי שנה. הדבר הזה הוא מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, וכמו שאתם יכולים לראות, האוכלוסייה זה הגודל שאנחנו מודדים, הוא גדל בשיעור קבוע של 1.9 ובזמן מסוים שנה. נסתכל על זה רגע בגרף. בסדר, אנחנו נמצאים פה, ישראל. באזור 1.9, יש שם את יפן ב-0, נדבר על זה בהמשך. השקף המפחיד היחיד, לשבת להחזיק חזק, זה לא אחד, אני מבטיח. בוא נראה. אני אומר, אם יש קצב קבוע שהגודל הזה גדל, אז בהכרח יש זמן מסוים שבו הוא יהיה פי 2 ממה שהוא התחיל. והזמן הזה הוא קבוע, כי הקצב גדילה הוא קבוע. אז אם ניקח, למשל, הדבר הזה נקרא זמן ההכפלה, ומחשבים אותו ככה, מאוד חשוב. הזמן שייקח לגודל מסוים, למשל האוכלוסייה, לגדול פי 2 ממה שהייתה בהתחלה, זה המספר 70 לחלק לאחוז. האחוז, אתם זוכרים אותו מקודם, 1.9. למה 70? בסדר? החישוב פה למטה, לא נכנס אליו. לא רוצה. נעשה את החישוב הזה רגע לדוגמה של האוכלוסייה שבדקנו. האחוז היה 1.9, אנחנו לוקחים 70, לחלק לאחוז, יוצא לנו 36 שנים בקירוב. מה זה אומר? זה אומר שבמקום שאני אנסה להפחיד אתכם עם כותרת של האוכלוסייה בישראל גדלה בקצב מטורף של 1.9%, ולאף אחד מכם זה לא יגיד שום דבר, אני יכול להגיד לכם שתוך 36 שנים הגודל המקורי יהיה פי 2 ממה שהוא התחיל. כלומר, אם היום בישראל כמה אנשים יש? קחו את המספר הזה, וכשנזדקן לנו, בשלה הזדקן שלנו, במדינת ישראל יהיו פי 2 מהמספר הזה. צריך קצת לדמיין, קחו את תל אביב, יהיה לכם עוד תל אביב. סתם לדוגמה. החלום שלי זה שכל אחד מאיתנו פה, ושילך ויספר הלאה, יוכל להעביר את החישוב המאוד פשוט הזה, ראיתם? שקף לא מפחיד, חשבון פשוט של כיתה ב' לאוכלוסייה שהסתובבת היום בישראל ובכלל בעולם. ולמה אני חושב שזה חשוב? ניקח דוגמה. כותרת מעיתון, לא נזכיר את שמו, אחוז הפשיעה בישראל עומד על גידול קבוע של 7% בשנה. אחוז הפשיעה זה הגודל, גידול קבוע של 7% ובשנה. בואו נשחק רגע לחישוב שעשינו מקודם. אוקיי? תוך כמה זמן הפשיעה בישראל תכפיל את עצמה פי 2? 10 שנים. אז המשמעות האמיתית היא שתוך עשור יהיו פה פי 2 פושעים.
בוא נגיד שיש פה איזה 10 פושעים פה בחדר, בסדר, מורידים סרטים וזה, לא חוקים, נגיד. 10 אנשים שפה, תוך 10 שנים, כמה? 20. עוד 10 שנים אחרי זה, 40, ואחרי זה? 80, 160 וכו'. זוכרים את הגרף הזה שהולך ומאיץ? עוד דוגמה מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. בערך 9 שנים, אחוז הנוער בישראל שהסתובב עם סכין כשהוא יצא למועדונים, גדל ב-7%. עכשיו אנחנו יודעים, תוך 10 שנים, 7%, עוד 10 שנים יש לנו פי 2, בסדר? מה המספר פה? 10,000 בני נוער, עוד 10 שנים 20,000, עוד 10 שנים 40,000 מסתובבים עם סכין עליהם במועדונים. זה הסיבה שאני חושב שכל אחד מאיתנו צריך לדעת את החישוב הפשוט הזה, ולא צריך לזכור את המסחר המגילה ששמתי בצד, תזכרו 70, נורא פשוט. מה שעוד חשוב הדבר הזה, זה שאתם בחיים לא תראו משפטים כאלה בעיתונות, כי העיתונות כמובן נעשה להכפיל אותנו. אחוז הפשיעה בישראל הכפיל את עצמו בעשור האחרון, במילים פשוטות גידול קבוע של 7%. אבל את זה הם לא הרשמו, כי הבן אדם הסטנדרטי, גם זה שלמד 5 יחידות מתמטיקה ופיזיקה וכו', לא באמת מבין את המשמעות של המספר הזה של גידול בקצב קבוע באופן מעריכי, הגרף הזה שעולה. מספר את הסיפור של ממציא משחק השחמט. מספרים עליו שהיה גר בחצר הארמון, וכשהגיש אל המלך את המשחק, המלך היה מאוד מרוצה, שאל אותו מה הוא רוצה, יש לי זהב, יש לי נשים, מה תרצה? אז הוא אמר, אני אדם פשוט. על המשבצת הראשונה תשים גרגל אחד, על המשבצת השנייה תשים פי 2 מהמשבצת הקודמת, וכו' וכו'. כמה גרגירים זה? הרימה? ימלא את הבמה? ימלא את החדר? אם נעשה את החישוב ולא נלאה אתכם, על המשבצת הראשונה 1, סך הכל 1. על המשבצת השנייה כבר שמים 2, סך הכל 3 על הלוח. וכך העלה עד שמגיעים למספר הזה 2 מחוזקת 64. הדבר הזה אומר שהמשבצת האחרונה יהיו כך וכך גרגירים, לא משהו רציני, ועל כל הלוח, אתם יכולים לקרוא פה, 37 קילומטר רבוע, רבותיי, זה יותר מסך כל הקציר הלאומי שנקצר בשנת 1990. בסדר, זה הסוד של הפונקציה המלכית, משהו שאנחנו נוטים לזלזל בו ובעצם גדל בצורה משמעותית. אז מה למדנו? כל דבר גדל בשיעור קבוע ומכפיל את עצמו תוך זמן מכפלה, שאפשר לחשב אותו בקלות. יש נטייה אנושית לזלזל בנתון הזה, כי אנחנו לא מבצעים את החשבון הפשוט הזה. ולאחר כל זמן מכפלה, הכמות הקיימת היא גדולה יותר מסך כל מה שהיה עד עכשיו. אני אחזור רגע אחורה שתוכלו לראות את זה. הכמות הקיימת בריבוע השלישי יותר גדולה מ-3 ועוד 1, וככה הלאה והלאה. זאת אומרת שאנחנו רק גדלים וגדלים. מישהו יכול לנחש מה זה? גידלו לאנשים בעולם, אנחנו מתחילים פה בערך מנוח והתיבה, היה לו קצת לבד, אנחנו מגיעים לשנות ה-2000, כמו שאתם רואים, פונקציה מערכית. מה זה 780 שנה אתם שואלים? זמן ההכפלה העולמי הוא מחצית זמן חיי אדם. זאת אומרת, כל 53 שנים, כמות בני האדם הכדור הארץ מכפילה את עצמה. שנת 1999 היו 6 מיליארד אנשים, ולכן אתם יכולים לעשות את החישוב לבד. תוך 780 שנה, רבותיי, אני וחברי השכן נעמוד כל אחד על מטר מרובע משלו. בסדר? אם נמשיך בקצב גידול הזה, בסדר? שזה 1.7 למי שרוצה לדעת, ככה העולם גדל. בעוד 780 שנה, לכל אחד מאיתנו יהיה בדיוק מטר מרובע לעמוד עליו. מה גורמים לדברים האלה? אז בואו נראה. מה גורם לגידול אוכלוסין? אז התרבות, הורות, משפחות גדולות, הגירה, רפואה מתקדמת, דברים מאוד טובים ומאוד יפים. בדבר, אבל בואו נראה איך אפשר לפתור את הדברים האלה. אז אם אנחנו מדברים על תרבות, אפשר להתנזר, ללכת לגור במנזר. אנחנו מדברים על רפואה מתקדמת. תשמעו, אולי מחלות, זה לא כזה דבר. ואתם יכולים לראות את הדילמה הבנויה בתוך הדבר הזה. כל הדברים שגורמים לנו לגידול אוכלוסין, שבעוד 780 שנה לא נוכל לחיות פה יותר, הם דברים שאנחנו מחנכים שהם טובים. לעומת זאת, כל הדברים שעוזרים לנו להילחם בגידול אוכלוסין ולאפשר לנו רמת חיים נאותה, נחשבים לא טובים. ניקח מקרה אחרון, בסדר? שקף לפני אחרון. ניקח גדילה במרחב מוגבל, מאוד דומה לנו, כי המרחב שלנו מוגבל לכדור הארץ.
נקף בקטריה, איזשהו חיידק, ונשים אותו בבקבוק. אני אומר לכם שכל דקה הבקטריה הזאת מכפילה את עצמה, כלומר הוא גידול בקצב קבוע. אני אומר לכם שאם שמנו את הבקטריה הזאת ב-11 בצהריים בבקבוק, בשעה 12 הבקבוק הזה כבר מלא בקוצץ. ואני אשאל אתכם, מתי הבקבוק חצי מלא? 11:59. יפה, כל החכמים שאולי גם מכירים את הנושא הזה אומרים 11:59, רוב האנשים לא קופצים להצכנה הזאת ומניחים, ב-11:30 בטח, לחצי הזמן. בואו נסתכל על איך זה נראה. אם ב-12 כולם מתים, אז דקה לפני זה צריכים להיות חצי, כי דקה הוא זמן המכפלה. ואתם יכולים לראות כמה זה הולך אחורה. עכשיו, השאלה הבאה היא, אם אתם הייתם בתוך הבקבוק הזה, מתי אתם מבינים שיש לכם בעיה של מקום? בואו נסתכל שוב פעם על הנתונים. בסדר? ב-5 דקות לפני סוף החיים שלנו, יש עוד 97% ריק. 97% מלא. יש מלא זמן. אפשר לעשות ילדים בכיף. בדקה ל, יש עוד 50% ריק. עכשיו לא היום, 50% הכל הארץ לא מאויש. מעולה, יש מלא מקום. אבל בעוד דקה, כבר אין מקום. דבר אחרון זה נניח שהבקטריות זיהו את הבעיה ב-11:58. יש לנו עוד חצי דקה לחרוק. ומצאו את 3 בקבוקים, חבר'ה, טכנולוגיה, מצאנו 3 כדורי ארץ חדשים שאפשר להכריס פעם, יש שם מים וחמצן והכל. זה מציל את החברה שלנו? אני חושב שביפן הבינו משהו, והם הבינו שצריך להגיע לקצב גידול של 0%. אנחנו צריכים להחליט באיזה שלב, אם ב-1,000 אנשים אנחנו רוצים להגיע ל-0% או במיליון אנשים. אבל יש פה איזושהי בעיה שהיא קשורה גם לחינוך של איך אנחנו מחנכים את האנשים. ואני חושב שכדאי מאוד שתצאו מפה היום עם הזיכרון של מה זה המספר 70. תודה רבה.